אוהבים הם לטייל ולפעמים להשתולל. מומין שלנו, מומין טרול, איתו בעמק גר הכל. משפחת מומין, משפחת מומין, משפחת מומין, משפחת מומין, משפחת מומין, משפחת מומין. מומין אבא חביב, שמנמן וגדול, מומין אמא תמיד מטפלת בכל. בבית קטן הם גרים בשלווה ואהבה, עם הרבה ידידים וחברים. בעמק קסום ומוזר הם גרים, נביא אל העמק המלא שמחה. כולנו יחד, כולנו יחד. הבוקר עלה, ותושבי העמק מקווים שהיום יהיה יום יפה. מצוין, שרק יישאר ככה. בוקר טוב, אמא. בוקר טוב, מומין. ראית? אין עננים בשמיים. כן, ראיתי, אבא בחוץ, הוא מחפש חתיכות זכוכית כדי להסתכל דרכן בשמש. באמת? בוקר טוב. בוקר טוב. זה מהחלון שנשבר, נכון? טוב שלא זרקנו את זה. על מה אתה חושב? אני רוצה לשבור את פיסת הזכוכית הזאת ל5 או 6 פיסות קטנות יותר. אז תנפץ אותה על אבן או על משהו דומה. אבל אז יתפזרו בשטח המון רסיסי זכוכית, ואני שונא לדרוך על זכוכית שבורה. כן, נכון. בואו, ארוחת הבוקר מוכנה. אמא, איך אפשר לשבור את זה לכמה חתיכות בלי למלא את הסביבה ברסיסי זכוכית? למומין סבתא הייתה שיטה טובה. היא נהגה לצפות את הזכוכית בנייר רטוב משני צדדיה, ואז להכות בה בפטיש. רעיון טוב. אני מבין, הרסיסים נדבקים לנייר הרטוב, וכך הם לא מתפזרים. זה מה שנעשה. בסדר, אבל קודם כל בואו לאכול את ארוחת הבוקר. נעשה את זה תכף אחרי הארוחה. טוב. עננים במזרח. אם הם יחסו את השמיים לא נראה את הליקוי. אולי הם יתפזרו. עננים, לכו מכאן, טוב? האם הם יתפזרו? זה ליקוי החמה הראשון בעמק לאחר 30 שנה. אני כל כך נרגש עד שקשה לי לאכול. אבא, אני הולך לחפש נרות. הרגע, מומין, הליקוי מתחיל רק אחרי הצהריים, ויהיה לך די זמן להכין את הכל. כן, אני יודע, אבל ליתר ביטחון. אל תדאג, מומין, פיוח שברי הזכוכית יארך רק כמה דקות. אבל... תראה את העננים. אוי ואבוי! כל השבוע היה בהיר, ודווקא היום השמיים מתכסים עננים. חבל מאוד. עדיף שיהיה מעונן עכשיו ולא אחר כך, נכון? אני מקווה שלא יתחיל לרדת גשם. סבתא, את עדיין מתכוונת ללכת? כן, בשעת ליקוי חמה אפשר לחשב כישופים מיוחדים. סבתא, כשיש ליקוי בכלל חשוב שמש מכוסה עננים? מה זאת אומרת? בזמן ליקוי חמה השמש בין כה וכה חבויה, אז מה זה משנה אם היא מכוסה עננים? איזו שאלה מטופשת. את לא מבינה שיש הבדל בין שמש מכוסה עננים לבין... שמש שחורה? בדיוק. אבל סבתא, מה את מתכוונת לעשות שם על ראש ההר בזמן הליקוי? אני רוצה להשביע את השמש השחורה שתחזק את כוחות הכישוף שלי. אבל כבר עכשיו את מכשפה רבת עוצמה, מהחזקות ביותר בממלכה, אז למה לך? מהחזקות ביותר, זה לא מספיק. אני אהיה החזקה מכולן. אוכל משהו ואצא לדרך. עכשיו. טוב, זה מספיק.
זה באמת הצליח! הנה, אלה החתיכות שנשתמש בהן. שאדליק את הנר עכשיו? איפה זה? על מה את מדברת, מאי? על הליקוי. הוא מתחיל רק אחרי הצהריים. לא ידעתי. אנחנו מפייחים זכוכיות כדי להרביץ דרכן בשמש. גם בשבילי? כמובן. תודה רבה. הנה עוד אחת. אם מביטים ישירות בשמש אפילו בזמן הליקוי זה עלול לפגוע בראייה. אני לא רואה שום דבר. לא יכול להיות. אני אומרת לך שאני לא רואה כלום. ברור שלא רואים כלום. הרי השמש מכוסה בעננים. נכון. אני מקווה שהעננים יתפזרו. נכון, אחרת אי אפשר יהיה לראות שלא רואים את השמש. עוד ועוד עננים. אולי לא תלכי? אני מוכרחה ללכת, ליקוי חמה מלא הוא אירוע חשוב, אני מקווה שהרוח תפזר את העננים. להתראות! נהדר! עכשיו אני יכולה לבקר את המומינים ולחזור הביתה לפני שהיא תדע. הקדמונים לא ידעו שבזמן הליקוי הירח מכסה את השמש. הם חשבו שיצור רע טורף אותה. מסכנים, הם בטח היו מבוהלים כשהם ראו את השמש נעלמת. כן, בהחלט. ולכן הם היו מתפללים ומכים בתופים כדי להפחיד את היצור שטרף את השמש ולגרום לו לשוב ולפלוט אותה. הם הצליחו. מומין, העננים מתפזרים? בינתיים לא. חבל, כל כך רציתי לראות את הליקוי. כן, גם אני רציתי לראות אותו, אבל אולי בזמן הליקוי הבא השמיים יהיו נקיים מעננים. זה בעוד 30 שנה. אוף, בעוד 30 שנה. שמע, העניין עוד לא אבוד. כן, רוח חזקה יכולה להציל את המצב. רוח נשבי בחוזקה, העיפי מכאן את העננים האלה. הכובע! יופי, תודה רבה, אליסיה. איזו רוח חזקה. כן, את הולכת אל המומינים? כן. אז בואי נלך יחד. השמש מופיעה. יופי, אם הרוח תמשיך לנשוב כך, נזכה לראות את הליקוי. תראו, השמש מתחילה להיעלם. לא האמנתי שזה יקרה. מומין, מותר לדעת מה אתה עושה? מה, אתה לא יודע? אני מסתכל בליקוי החמה. מה זה? זה כשהירח מכסה את... אי אפשר להסתכל בזה בלי זכוכית, נכון. אז תן לי. אני משתמש בזה סרח. ומה אתה מחזיק ביד שלך? אני שומר את זה בשביל סנופקין. סנופקין, אבל הוא לא יבוא. ראיתי אותו יוצא לדייג. סנופקין יצא לדוג ברוח כזאת? למה לא? דייגים אמיתיים לא פוחדים ממזג האוויר. אבל אי אפשר לדוג ברוח כזאת. אוי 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 אוי. תן לי את הזכוכית לרגע, טוב? בסדר, אבל רק עד שסנופקין יגיע. בסדר, תן. השמש נעלמת. אתה חושב שיהיה חשוך לגמרי? אני לא יודע, אולי. הלוואי שיהיה חשוך, זה טוב לגנבים. תראו, הנה סנופקין. כן, וגם אליסיה באה. היי, סנופקין! סרח! סרח! אל
תדאג, אני אחזיר לך את זה אחרי הליקוי! לעזאזל. אני רואה שכולכם כאן. שלום. שלום אליסיה. סבתא שלך הרשתה לך לבוא לכאן? לא, היא לא בבית. הליקוי כבר התחיל, את רוצה להסתכל בו דרך הזכוכית שלי? סרח גנב את פיסת הזכוכית ששמרתי בשבילך, קח את זה. תודה רבה. זה מחזה בלתי רגיל. מזל שמיים התבהרו, מה? זה יותר ממזל, זה ממש נס, או אולי כישוף? שמש שחורה בשם בעל זבוב ובשם כל עבדיו אני משביעה אותך. שלחי לעברי את אורך האפל, הבחי אותי למכשפה החזקה בתבל. זה קרה גם לי בדרך לכאן. בואו נצפה בליקוי בפנים, הרוח הזאת חזקה מדי. ואבא? אל תדאג, זה כבר קרה לו כמה פעמים, והוא תמיד תפס את הכובע. השמש מתחילה לבצבץ. יופי, החושך מוזר באמצע היום לא מצא חן בעיניי. הוא היה די מפחיד. האם זה פעל? הצלחתי, אני מרגישה את הכוח הנוסף. יוהו, עכשיו אני מלכת המכשפות. סבתא שלי חושבת שליקוי החמה יכול לחזק את כוח הכשפים שלה. אז היא יצאה אל ראש אחד ההרים כדי להשביע שם את השמש או משהו כזה. אם היא תהיה חזקה יותר, אולי תצליח להרכיב אנשים על המטאטה שלה בלי ליפול. גם מקודם היא הצליחה, אבל זה לא היה קל. אני לא חושב שהשמש נענית לבקשות כאלה, אבל אולי אם היא מאמינה בזה זה יפעל, נכון סלובקין? כן. אליסיה, חזרתי. את שומעת אותי? אליסיה? איפה את? קדימה, טוס מהר יותר, זאת רק רוח קלה. טוס ישר אל בית המומינים, צריך לחלץ מידיהם את אליסיה. מה זה? מה אתה עושה? תפסיק להשתגע! אני אשבור אותך! מטאטה, תפסיק! תפסיק את זה, אתה לא תפיל אותי! עמוד בשקט! עכשיו תראה לי למה אתה מסוגל! קראתי לסיבוב בשטח! זה כיף אמיתי! את עוד לא ראית את החדר שלי, נכון? לא. כלומר הייתי כאן, אבל רק לדקה או שתיים. החדר נורא לא מסודר. מאי, מה את בכלל עושה כאן? הרי רק לפדקות שיחקת קלפים עם סנורקה ועם סניף. סנורקה לא יודעת לשחק וסניף רמאי. בואי, תסתכלי, אפשר לראות מכאן את הגשר. משהו עבר מאחוריך. מה? תראה! היי! סרח! סרח, מה אתה עושה? סרח? המטאטה של סבתא שלי! סרח, איפה מצאת את המטאטה הזה? ביער! איפה ביער? אחר כך קודם תעזור לי לרדת! איך אני יכול לעזור
לעזור. אני לא יודע, תחשוב על משהו, אבל מהר לפני שאני נופל. תתקרב לכאן. אני מנסה, אבל המטאטה כמעט לא מציית לי. אפשר לנווט אותו רק קצת. תחזיק חזק. אני מחזיק, אבל כבר אין לי כוח. סרח! בואו נרד קומה. אמרת שאפשר לנווט אותו קצת? כן. אז תנווט אותו אל תוך החדר. מה? וכשתהיה מעל המיטה תקפוץ. רעיון טוב. מה קורה כאן? היי סרח, קפוץ מהר. סרח, אתה בסדר? כן. זה המטאטה של המכשפה, נכון? נכון. ואיפה היא נמצאת? היא תקועה בתוך שיח ביער. אני חושב שהיא מאולפת, היא נפלה מגובה רב מאוד. מה? אז למה לא עזרת לה? מהר, תראה לי איפה היא נמצאת. מהר, מומין אבא. כן, כן. הנה היא. סבא. טוב, אני צריך ללכת. היא מתה? לא, היא רק מאולפת. היא נפלה מגובה רב. אז מה, גם אני נפלתי. סבתא, את שומעת אותי? אל תדאגי, אליסיה, מומין אמא תדע איך לטפל בזה. טוב, אז להתראות. מומין אמא חושבת שסבתא שלי תחלים? אני בטוחה שהיא תחלים, זה רק עניין של זמן. סבתא. היא עדיין מחוסרת הכרה? כן. מוזר שהיא נפלה מהמטאטה, נכון? תמיד יש לה צרות עם המטאטה. מה שלום אליסיה? היא מודאגת, ניסיתי לעודד אותה. אולי נבקש מסנורק לעשות בשבילה מצניח? אני כאן, סבתא. איפה אני? אצל מומין. מומין? אצל המומינים? סבתא, הגב שלך נפגע, צריכה לנוח. אבל איך הגעתי לכאן? נזכרתי מה קרה, איפה המטאטה שלי? הוא לא יורד למטה מפני שהקסם שלך עדיין פועל. קונדסידוס, טונדברוס, כל דברס. בואי נחזור הביתה. אבל סבתא, אני לא נשארת. את צריכה להישאר במיטה. לכל הרוחות. איי! זה כל כך מעצבן. מה? להיתקע דווקא בבית הזה. אני חושבת שישן קצת. כשתתעוררי יביא לך צלחת מרק חם טוב? לא די שאני תקועה כאן, את גם רוצה שאוכל את המרק המגעיל שלהם? לא בא בחשבון. תני לי לישון. סבתא שלך לא רוצה לאכול כלום, אפילו לא צלחת מרק? היא אמרה לי מאוד, אבל היא לא רעבה כרגע. אולי היא רוצה מרק מקורי עכביש או משהו? אני לא רוצה לאכול. תגידי להם שיעזבו אותי. אבל סבתא, הם רק מנסים לעזור לך. אני יודעת. אם את לא רוצה לאכול, אולי לפחות תשתי משהו. ביקשתי שתעזבו אותי.
הולכת הביתה, אל תנסי לעצור בעדי. איך את מרגישה? ארגיש מצוין ברגע שאצא מכאן. את בטוחה? כן, חזרי לישון, אליסיה. סבתא. אני חושבת שצריך להודות להם. עשי זאת בשמי, בסדר? ומהיום אני מרשה לך לשחק איתם. באמת? כן, אבל זה לא אומר שאני מרוצה מזה. וכך, בפעם הראשונה יכלה אליסיה לשחק עם האחרים בלי לחשוש מסבתא שלה. בפעם הבאה תראו איך פגשתי את כוכבת הקרקס היפהפייה לגונה, ואיך סנורקה כעסה עליי בגלל זה ולא רצתה לדבר איתי. ותראו איך כולנו נסחפנו בשיטפון אדיר והוקפנו באלפי שמנטפים חשמל. בסופו של דבר סנורקה סלחה לי. להתראות בפרק הבא. שלום